היי, אני יונתן לוין, אני ממש אוהב לקרוא ספרים, ולכן הקמתי את מועדון הקריאה של יונתן לוין ביוטיוב ובפייסבוק. התחלתי עם המועדון בכיתה ג', והנה התחילה השנה ואני כבר בכיתה ו'. הפעם אני אספר לכם על מקס, מתניע הכוכבים, מאת חנן דרור. הספר מיועד בעיקר לילדים מכיתה ה' ומעלה, הוא לא מנוקד, הוא יחסית עבה עם 397 עמודים כולל תודות. הספר מלא בהרפתקאות על מסע בחלל, מפגשים עם חייזרים והאיחוד הגלקטי, שלמען האמת מאוד הזכיר לי את הפדרציה מסדרת הטלוויזיה הראשונה ממש מהתקופה שההורים שלי היו בגילי, סטארטרק, שאני מאוד אוהב לצפות בה. בסדרת הספרים של מקס יש שני ספרים. אני התחלתי דווקא בקריאת הספר השני, כי לא קניתי את הספר בעצמי, אלא חנן דרור, הסופר, שלח לי עותק כדי שאעשה עליו סקירה. זה היה לי די מוזר, אני בדרך כלל אוהב להתחיל מהספר הראשון, והרגשתי שהיה לי קצת חסר מידע על הדמויות והיחסים ביניהן. אז הייתי ממליץ גם פה להתחיל דווקא בספר הראשון בסדרה, שהוא מקס והפנטום הקוסמי, אבל למרות שהתחלתי בספר השני והיו לי קצת חוסרים, נכנסתי לעלילה והתחברתי לדמויות. הדמות שהכי התחברתי אליה הוא מקס, בגלל שיש לו יכולות קפיצה בין כוכבי לכת. כמו שאמרתי לכם וכמו שתמיד חשוב לי להיות גלוי איתכם ולספר. הפעם לא קניתי את הספר בעצמי, אלא קיבלתי אותו לסקירה. אבל אני תמיד סוקר ומספר לכם את מה שבאמת חשבתי על הספר. אשמח לשמוע מכם תגובות. אם הייתם נציגי כדור הארץ באיחוד הגלקטי, איך הייתם מתנהגים? האם יהיה לכם ספר להמליץ לי שאקרא ואעשה עליו סקירה? אם יש מישהו שמרגיש רע בגלל המצב, אז הוא יכול לכתוב לי בתגובות. אז אל תשכחו לעשות סאבסקרייב!